איך קוראים לך? בניה גרוס. ומה יש לך ביד, בניה? מה זה? זה אלבום. איזה תמונות יש באלבום הזה? זה שלך, מי הביא לך את זה? גננת שלך. ואיזה שירים אתה אוהב לשמוע, בניה? חיות. שירים של החיות? איזה חיה אתה הכי אוהב לשמוע? שור. של השור? תראה לי איך לשור עושה קרניים. ככה. והוא רוקד יפה. ויש לך אחים? איך קוראים לאחים שלך? עמיחי. קוראים לאחים שלך עמיחי? כולם קוראים להם עמיחי או יש עוד ילדים? יש עוד ילדים. איך קוראים להם? ידידיה וארוני. ידידיה וארוני. ומי עוד? בניה. וגם בניה. ומי עוד? גם שור. גם שור? כן. לא, זה לא אח שלך. איזה עוד אחים שכחת? יש לך אח אל נתן? תסתכל על אמא. איך קוראים לאח שלך? נתן. נכון, ואיך קוראים לעוד אח התינוק? נועם. מה נועם אוהב לקחת לך? המוצץ. הוא כל פעם לוקח לך את המוצץ. אתה בוכה כשהוא לוקח או שאתה צוחק ומשחק איתו? צוחק. נכון, כי אתה כבר גר. ואיפה כל השיער שלך? כן, אתה גדלת? תגיד, סבתא, אני גדלתי.